חופי ליאור היו עמוסים ומלאי אדם. גם בת המלך פרעה יצא לטבול רגליה, ולפתע, מה נראה לעיניה? תינוק מתוק בתוך תיבה. בת פרעה החליטה לקחת את הילד ולגדלו בבית המלוכה. באתר בניית הפירמידות מתכוננים לטקס הנחת אבן הפינה. הפועלים הישראלים מתלוננים על הרעה בתנאים והעומס בעבודתם. כתבנו רון אלבז ביקר את הפועלים באתר. רגע, מה, אתה מצלם? חכה! עכשיו, תעשה זום. סוף סוף הגעתי אליכם, הלכתי והאמינו לי, עייפתי. יש שמועה על הרעה בתנאים, זה נכון? או סתם סיפורים? הרעה בתנאים? תראה בעצמך, אנו ממש עבדים. מבוקר עד ערב בונים פירמידות. ללא אוכל, ללא שתייה, ללא הפסקות, רק עבודה. תגיד, לא מגיע לנו איזה חופשה בתאילנד או אולי ברוסיה? אני מחזיר את השידור ליואב גלזר. בשיחה אישית שנערכה היום במושל פרעה, ביקש משה מפרעה, שלח את עמי וילכו מדבר. פרעה סירב והכביד את ליבו. הכתבת דורין אורמן נפגשה עם משה ושמעה ממנו. שלום לך משה. שלום. אנחנו מהערוץ הממלכתי. כל בית ישראל סקרן לדעת את תוכן שיחתך עם פרעה. יש לך הודעה לעם? לא איש בשורות אני, אך כל עוד יש בי אמונה, אל דאגה, ידנו על העליונה. אם לא בטוב, אז ברע. אם לא עזרו כל הבקשות, אז אולי יועילו 10 המכות. זהו סוף, אין מה לעשות. תודה לך משה, אני מעבירה את השידור לתמר מלניק. בידיעה שנתקבלה, זה עתה נמסר על מכות קשות מניסו שהביא אלוהי ישראל על המצרים. והרי המכות: דם צפרדע קיני מרוב, דבר שכין ברד הרבה, חוסך בכורות. דם צפרדע קיני מרוב, דבר שכין ברד הרבה, חוסך בכורות. המון ישראלי רעב היוצא מכיוון מצרים התאסף ליד מאפיית תאים ודרש אוכל. בשל העומס הכבד החליטה מאפיית תאים לעשות מאפה מיוחד שבצקו מכינים ללא תקיחה מצה. כתבנו אלון צרפתי בקרת הפועלים. הופה, מה התקהלות? מה התאספות? אתם נראים כל כך תשושים מגניבים. מר בן העיקר, איך תספיקו לאפות את כל הלחמים? אל תדאג חביבי, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אני אינטליגנט, לכל דבר מוצא פטנט. לוקחים בצק ומעל מים לשיר והופ לטבון 1 או 2. אין מים לבצק לטפוח, אחרי רגע צריכים לברוח. כמו כן, נחסם לתנועה כביש הערבה המוביל לחוף מוש, וזאת בשם לחץ כבד של כל היוצאים ממצרים, ואף בתחזית מזג האוויר. מזג האוויר הולך ומתחמם והנוף בארצנו מהמם. שלום לך חזאית לי בן יהודה, מה התחזית לסוף השבוע? מה אמר ומה אגיד? עם ישראל חכם כמו תמיד. איך ידעתם מתי לצאת ממצרים ולארץ אבות הגעתם באוויר? הכל פורח כאן סביב. אל דאגה, מזג האוויר המשיך להיות נוח. כאן תוכלו מכל הצורות לשכוח, להתבשם מהריחות ולצפן מפי הפריחות.
זהו, סיימנו כאן לבוקר זה. תודה רבה שהייתם איתנו, חופשה מהנה וחג שמח לכולם. כאן יואב גלזר, כל בעיר מקהיר.